נגיד שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ' של המחנה הציוני, שלום לך. שלום, שלום, איזה פאנל מכובד. תודה רבה, עונג שלנו, שמחים שבאת. רציניות אחת אחת. אתמול הביקור של סגן הנשיא ארצות הברית, מייק פנס בכנסת, שקדם לו הביקור של ראש הממשלה נתניהו בהודו, והיום הוא אמור לדבוס לפגישות פסגה גם עם טראמפ כנראה ועם מרקל. שבוע מוצלח מבחינה מדינית לראש הממשלה. זה יכול להיות שבוע ממש ממש מוצלח, כי הביקור של פנס הוא משמעותי, ופנס הוא ידיד ישראל, לא מהיום ולא מממשל טראמפ, ואני חושבת שזאת הזדמנות מדהימה בשבילנו, לנצל את העובדה שיש ממשל סופר ידידותי, גם לישראל, גם לראש הממשלה באופן ספציפי, ולנצל את ההזדמנות המדהימה הזאת, ולנסות להתניע איזשהו מהלך מדיני, שיחלץ אותנו מהבוץ שאנחנו מבוססים בו כבר הרבה זמן. אבל שם מתי ראש הממשלה לא היה מאושר מדבריו של פנס? כבדי. על יקירתי, אני ישבתי, הוא לא מחא כפיים. ישבתי במליאה, אני חושבת שאפשר לעשות מחקר אנתרופולוגי, על מתי אנשים קמו ומתי מחאו כפיים. כן, נכון. אמרתי לידיד שלי שהעיר לי שבפעם אחת לא מחאתי כפיים מספיק בכל רם, שאורתופד ופרשן מדיני היו מפרשים את הקימות ואת הישיבות. אז אם אנחנו מדברים על נכון, נכון, לא היו מחיאות כפיים. עננה נפלה. ועננה נפלה, את צודקת מרגול? עננה נפלה על פניו של ראש הממשלה, כשפנס דיבר על פתרון שתי המדינות לפני. מה חשבת על המחאה של חברי הכנסת, חברי הרשימה המשותפת? כמובן שאני לא מזדהה אותה איתה. איך הם הצליחו להגניב את השלטים? אני באמת... מה בעצם? זה פוסטרים כאלה שגלגלו. איך הגניבו? באמת? הגניבו סדרנים. רואים את זה? מה חשב? מקפלים דף, שמים אותו מתחת לחולצה, וזהו. זו מחאה לגיטימית בבית נבחרים, או שחשבת שזה לא היה מכובד? קודם כל, בוודאי שלא הזדהיתי איתה, כן? אבל אני חושבת שזאת מחאה שהיא עדיין נופלת בגדר הלגיטימי, כן. אנחנו יכולים לספוג אותה. היא מרגיזה, היא מקוממת, היא מטריסה, אפשר לספוג אותה, אנחנו פרלמנט חזק, אנחנו דמוקרטיה חזקה, גם היה אפשר שהסדרנים לא יקבלו הנחיה להתנפל עליהם כל כך מהר. אולי לעשות את זה יותר בעדינות. עוד שנייה אחת של שלטים, לא הייתה גורת לכולנו, ואפילו פנס, שימו לב, אפילו פנס ברח את הדמוקרטיה התוססת. כן, הוא גם התייחס אליה. בעיניי הוא היה, הוא לקח את זה ברוח, בסך הכל ברוח טובה. אגב, הנאום שלו היה נאום מאוד פרו-ישראלי ומאוד מחבק. לא פרו-ישראלי, זה משיחי לחלוטין. לגמרי. ואני שואלת את עצמי, האם זה עוזר לנו להמשך תהליך שיחות שלום עם הפלסטינאים? או שזה פח יחוש. או להפך, או זה יכול, את יודעת, לעורר בהם, להגיד לעצמם, סליחה רגע, מה קורה פה? להגיד מה שאומרים הפלסטינאים, שארצות הברית היא לא מתווך הוגן. הוא יגידו, הם יגידו הפלסטינים, הוא לצרנו. הוא לא לדידנו, הוא לצרנו. אני חושבת שהשאלה של עינת היא שאלה מדויקת, כי יכול להיות שמהחיבוק ומהיחסים הקרובים והחמים האלה, תהיה כזאת התרחקות עם מי שאנחנו אמורים בסופו של דבר לדבר איתו, הרי בסוף אנחנו לא אמורים לנהל שיחות שלום עם פנס. אבל אנחנו מאוד רחוקים, לא נראה שיש איזה צפי. אז אני רוצה להגיד לך משהו, תשמעי, אני הייתי חברה הרבה שנים עכשיו בוועדת חוץ וביטחון, אני היום יו"ר הוועדה לענייני ביקורת המדינה, וגם מתעסקת שם בוועדת המשנה בענייני ביטחון. אני חייבת לספר לכן, וגם לצופים שאולי לא יודעים, שעם כל המילים הקשות וכל הדם הרע, שיתוף הפעולה הביטחוני בינינו ובין הרשות הפלסטינית, הוא פשוט מעורר פליאה, קשר יומיומי, טוב, סיכולי פיגועים, כלומר ברמה היומיומית. סיכולי פיגועים השנה האחרונה, אנחנו רואים גם הצד הפלסטיני. כל כך טוב, מה רע? ברמה הצהרתית. מה רע שיש מנהיגים שצריכים לקחת אחריות ולעשות דברים דרמטיים, כמו שעשה מנחם בגין עם סיני, כמו שעשה יצחק רבין גם באוסלו וגם בהסכם השלום עם ירדן, ולא הצטערנו על שום הסכם שלום שחתמנו, לא עם מצרים ולא עם ירדן, ומצבנו האסטרטגי היה היום הרבה יותר גבוה. אני רוצה לחזור אותך לפוליטיקה המקומית, אבי גבאי. דרך אגב, זה היה מאוד מוזר לראות את הכינוס הזה בכנסת, ומי שהיום הוא מנהיג של המפלגה שלכם, בעצם לא יושב, יושב הרצוג, כי הוא יושב ראש האופוזיציה. ישב אגב ביציע המכובדים. ישב ביציע המכובדים. ואיפה שהיא בשיא המדינה. אבל קורה משהו, זה התחיל באיזה מומנטום שאבי גבאי צבר, ועכשיו נראה, קודם כל, שזה לא קורה. אנחנו רואים את הסקרים, אנחנו רואים שיאיר לפיד מתחזק. איך את מסבירה את זה? תראי, קודם כל, יש שתי מפלגות מרכזיות במרכז שמאל, וזה מפלגת העבודה ויש עתיד, צריך להודות. ויש... ומרץ לא? ופחות, מרץ היא... משם מנדטים. מפלגת שמאל ציוני, לגיטימית. בסדר, זה בא לחבור.
כן, אבל היא לא, זה, לא מדובר כאן על מפלגה גדולה. כן, זאת אומרת, מראש בסדר, יודעים כן, שמדובר כן, על מפלגה כן, קטנה, כן, שעה שהיכולת לגדול ולהגיע לשיעורים בינוניים, העבודה ולפיד היא עובדה כן, פוליטית כן. קיימת. נכון. אני מאמינה באבי גבאי. אני חושבת שהוא איש ראוי, אינטליגנטי, מחובר לעם, לא כקלישאה, אלא באמת. מעשי גם, הוא לא רק... מה קרה? למה זה לא מתרומם? אני חושבת שהמצב הוא סביר, ואני כמובן הייתי מעדיפה לראות סקרים הרבה יותר טובים, כן? ואני מאמינה שאנחנו נראה עוד הרבה תהפוכות בהמשך, בעליות ומורדות. יש יגידו שהוא קצת נוטה ימינה מאשר כן, שמאלה. כן, לא יש יגידו, בואי נגיד. תראו, אני מכירה אותו, אני מחבבת אותו, אני מכבדת אותו. התחברנו מאוד על רקע המאבק המשותף במתווה הגז בשעתו. כן. אני חושבת שהוא נמצא בדיוק במקום השפוי, שמפלגת העבודה צריכה להיות בו, לרצות שלום, לנסות לכונן כאן איזשהו הסדר מדיני עם שכנינו, אבל לשמור גם על ביטחון ישראל. אבל האמירות שלו לגבי ירושלים, לדוגמה, אמירות כאלה שקורצות לימין, אולי בעצם הוא פונה לבייס הלא נכון, והוא יאבד את מצביעי העבודה הקלאסיים. אני יודעת את עמדתו לגבי ירושלים. זאת אומרת, העניין הוא שהוא נורא מסקרן מבחינה פוליטית. זאת אומרת, באמת מדובר באדם חדש לחלוטין, כולם מסתכלים עליו בפליאה. ואנשים כאלה, יש להם מיקרופון ענק מטאפורי ליד הפה. יש רחש בחש טקטוני כבר נגדו, ומנסים ככה להגיד שהוא לא כזה, והוא לא כזה גדול, הוא לא כזה שווה. יש שם אמיר פרץ כבר הוא בר פלוגתא. נהיה כאן סמטוחה. ותיקי המפלגה, ככה, מודאגים. אני אוהבת להגיד לכם שכמי שהייתה יושבת ראש המפלגה הזאת, טפו, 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 זה הכי שקט שהיה. אני רוצה להוסיף משהו, כי אני באה מבית של מפלגת העבודה. באמת? כן, אבא שלי היה סגן שר החקלאות, שתי קדנציות, והרבה פעמים אני שואלת את עצמי, איך אתם שורדים את הדבר הזה? אפילו אבי גבאי כזה, שפעם זה ככה ופעם זה ככה, זה כאילו צריך להיות בן אדם מאוד חזק. עריפת ראשים קוראים לזה. את צודקת. איך הימין שורד? תראי, זאת מפלגת העבודה היא מפלגה קשה. היא מפלגה דמוקרטית, וטוב שכך, אבל לדמוקרטיה הפנימית הזאת יש גם מחיר. וזה לא פשוט, אבל אני חייבת לספר לך שאין היום מפלגה שיש בה איזה אידיליה וחיבוקים ואהבה. חוץ מהמפלגות הדיקטטוריות, שבהן יש שליט יחיד והוא קובע מי יהיה ומי לא יהיה. אבל כל המפלגות הדמוקרטיות, גם הליכוד, גם הבית היהודי, גם מרץ וגם אנחנו, שאלה מפלגות שיש בהן פריימריז, אין... זה לא שאת יודעת, כולם רואים להם ביחד בצו טבעכו ומחבקים אחד את השני. זאת פוליטית. תודה רבה לך. לא הספקנו לדבר על... תודה. מאבק הוגן. לא הספקנו לדבר על חוק המסתננים, אנחנו נדבר בהזדמנות.